ערב טוב מבאר שבע. לראשונה מאז המחזור השני באר שבע פותחת מחזור כשהיא לא במקום הראשון. קריית שמונה מגיעה לטרנר שהיא רק נקודה מעל לקו האדום. קריית שמונה ניצחה את באר שבע בסיבוב הראשון, למה שהיא לא תעשה את זה עוד פעם? שתי קבוצות לחוצות הערב לטרנר. שי בן דוד עם כדור הקרן הראשון לקריית שמונה, כדור שמסתובב בצורה מאיימת לתוך המסגרת. צד שמאל של קריית שמונה, שני כחולים, 0 אדומים. האדומים ממהרים לסגור את המרחק. והאם יש כאן עבירה על קו 16 מטרים? אין עבירה, יש יתרון. אבו רומי מחפש את הדרך אל השער ומוצא את מרציאנו מוכן. קנגווה, כדור חופשי לבאר שבע שמחפשת את השער המהיר ומוצאת אותו! חד, חלק, בלי שאף אחד משחקני קריית שמונה ייגע בכדור. באר שבע עושה את מה שרצתה לעשות, להשיג שער מהיר ב10 הדקות הראשונות. היא עושה את זה, טננבאום נכנע. שוב קנגווה, עדיף הפעם את צד ימין. צד ימין לוהט של באר שבע, וזה כמעט נגמר ב-2-0. רק הפעם טננבאום לוקח את הכדור. זה היה חייב להיגמר ב-2-0 של אליאל פרץ. לוריאן מתערב, פעם אחת עם הראש, פעם אחת עם הרגל, ויש כאן עבירה של ויטור. ויטור יראה את הכרטיס הצהוב. עיתון פנוי, עיתון מקבל, עיתון בועט, החוצה. קציר של יוסי בניון בבאר שבע, פעמיים בן סער הגיע ל15 שערים. לביטון יש שוויון של קריית שמונה. כמה מפתיע, אבל כמה לא מפתיע. באר שבע הייתה עסוקה עם הכרטיסים הצהובים לביטון ולקוז'וך, לא הסתדרה בהגנה וסופגת כאן שער שוויון. ומתי מעט אוהדי קריית שמונה שהגיעו לבאר שבע חוזים כאן לא סתם בשער שוויון אלא בשער ענק. קנגווה, קשה מאוד להוציא ממנו את הכדור. ביטון, ונטורה הולך לצד ימין. באר שבע עם כדור שטוח ופנימה 2-1 באר שבע, ושוב היא עושה את זה בצורה המדויקת ביותר, היפה לעין, והגימור הוא של פרץ. כן, וממש דיברנו על זה לפני כמה דקות. כל ההתקפות של הפועל באר שבע היום נראות ממש אותו דבר, מצד לצד, כמו שצריך, שומרים על ריווח נכון. והנה בן דוד בא, הכדור הולך לעבר המסגרת, מרציאנו לוקח. המשחק מאוד פתוח, שתי הקבוצות שולחות הרבה מאוד שחקנים. שוב פעם, זה היה אחמד מתחיל את העמידה שלו, קצת גבוה מדי. יאיר מרדכי מגיע אל הכדור הזה, מעדיף את המסירה, ומרציאנו עודף את זה ועודף פעם שנייה. 2-2 היה כתוב באוויר, לא מקובל על מרציאנו. כן, לא מקובל על מרציאנו, וזה עוד הפעם, כמו שהזכרתי, מתחיל מעמידה לא טובה של זאי אחמד, שכל הזמן עוזב מהר את העמדה. דאבל פס נפלא בין יאיר מרדכי לאוגריסה. יאיר מרדכי מקבל כאן החלטה מצוינת שלא לבעוט. פרץ, הנה באה המסירה פנימה, והנה בא השער, עוד אחד של אליאל פרץ. 3-1. באר שבע עם פתיחת מחצית שנייה לא טובה, ובכל זאת משיגה את השער היקר שנותן לה עכשיו הרבה אוויר, הרבה נשימה, הרבה קורת רוח, ליתרון של 2 שערים. סימן טוב,
כדור רוחב טוב, מי ימשיך אותו? יאיר מרדכי מגיע ומרדכי בועט פנימה, 3-2. קריית שמונה אסור להספיד אותה שיש לה שחקנים כל כך נחושים. סימן טוב נכנס, מבשל, ומרדכי כובש את השער השני שלו הערב. אסור להספיד אותה כי היא פשוט קבוצה טובה, היא מאמן טוב. והנה ההזדמנות, אחרי טעות של מרציאנו הוא מצליח לעצור את הכדור של מרדכי, שאם היה מתקדם עוד מטר ומייצר בעיטה יותר טובה אולי היה משיג כאן את השוויון. אנחנו רואים את חמודי קאנן עם העיבוד הזה ברגע שנכנס במקום קנגווה. והנה ההזדמנות של קריית שמונה, 2-1. האם קריית שמונה תעשה את זה? סימן טוב לידיים של מרציאנו. מישהו אחר מקריית שמונה היה צריך לקחת את האחריות ולבעוט. סימן טוב בעט לא טוב. זאת עבירה. וזה צהוב שני לויטור. והאם זה צהוב שני לויטור? אדום. ויטור סופג את האדום השישי שלו בליגת ווינר. יאיר מרדכי עם הכדור החופשי. הכדור הולך אל העמוד. איזה מזל לבאר שבע. וזה בדיוק החיסרון של שני השחקנים האלה במצבים נייחים. ומי שמגיע לכדור הנפלא הזה של יאיר מרדכי עם קרוס טוב. וההחמצה הזאת היא האקט האחרון של המשחק. בקריית שמונה תופסים את הראש בין הידיים, גם בהם כאן את המשחק ב3-3, אבל זה לא. באר שבע בתום משחק פנטסטי, גם שלה וגם של קריית שמונה.